שמיים. שתי פסוקים, כל חפציך לא ישבו בה וכל חפצים לא ישבו בה. עמתה הגמרא בין שתי הפסוקים האלה והגיעה למסקנה ש אבי חפצה אבי מצווה שאי אפשר שתעשה על ידי אחרים, המצווה שאי אפשר שתעשה על ידי אחרים. ככה תרצה הגמרא. הסביר המהר"ל באופן עקרוני, השכל העליון, דהיינו התורה, כבר לומר את זה לפני כן, יש לו מעלת השכל יותר על החפצים הגשמיים, אפילו חפצי שמיים. אפילו חפצי שמיים שם המצוות, סוף סוף מעשים שהאדם עושה בגופו הגשמי, אף על פי שלא ידע טעם המצווה, אבל דיין הערך המוחלט של התורה כביטוי לשכל העליון יותר גבוה. כל זה עסקנו פעם שעברה. אבל מה יקרה אם יש מצווה שאי אפשר שתעשה על ידי אחרים? אז המצווה קודמת. עכשיו צריך להבין את הביטוי הזה מצווה. תראו, הקדוש ברוך הוא נתן את התורה, בסופו של דבר, בפעולות האדם התחתון, מי שיכול לפעול זה האדם. אפשר להגיד שכולנו פה בעולם, כי זה דברים שאי אפשר לעשות אותם על ידי אחרים. לא המלאכים, ולא אף אחד אחר. יש דברים שהאדם, שהוא בעל בחירה, בעל גוף, הוא היחיד שיכול לעשות אותם בעולם. ואם לא נעשו, אז אין ביטוי לאלוהות בעולם הזה. גם קודש הבריך הוא לא יכול לעשות את זה. רק האדם. לכן זה מוגדר מצווה שאינה יכולה לעשות על ידי אחרים. בהשלכות ההלכתיות של זה, זה שמה זה מצווה שאי אפשר לעשות על ידי אחרים? כל דבר שאין מישהו, שאתה הוא האיש, שאין מישהו אחר שיכול לעשות את המצווה הזאת, מוטלת עליך. למה? כי זו התפיסה בכלל ביחס לעולם המצוות. המצוות באופן עקרוני הן יכולת של האדם לחבר את האלוהות אל העולם הזה, עולם החומר. במובן הזה, זה משהו שאף אחד לא יכול לעשות חוץ מהאדם. לא המלאכים ולא קודש הבריך. לכן זה נחשב מצווה שאינה יכולה לעשות בידי אחרים. באופן כללי כל המצוות שלה. איי, אבל יש גם באופן הפרטני בתוך בני האדם דברים שרק אתה יכול לעשות אותם. אז זה מוטל עליך. ומה עם לימוד תורה? אז כרגע לימוד תורה לא קיים. כי למרות שבצורה המוחלטת השכל העליון הוא הדבר הכי חשוב. והעיסוק בתורה הוא הדבר הכי קריטי. ודיברנו על זה ביחס לנקודת הזמן בלימוד תורה שהיא לא קיימת. ככל שהדבר יותר נעלה, ככה הוא לא קיים בעולם הזמן. לכן תורה יכולה להיות להגיד יבוא יום ולילה, יכולה להיות קריאת שמע. מימד הזמן לא תופס בה. אבל יש מצוות. מצוות אומרות יש רגע מסוים, מקום מסוים, שצריך לעשות משהו להערה האלוקית. יש בעולם המצוות ובעולם החוב בכלל, מקום, זמן ונפש. או כמו שהמקובלים קוראים לזה, עשן, עולם שנה נפש. ולחבר את כל הוקטורים האלה ביחד, זה אומר שמשהו צריך לעשות, ורק מישהו שנמצא תחת הזמן, תחת המקום, והוא עצמו, יכול לעשות אותו. ואם כל מה שהתורה היא גדולה והיא מעבר, אבל יש מקום שרק אתה נמצא, בזמן מסוים שרק אתה נמצא, ודמות שרק היא אתה. קצת מזכיר את עבודת הכהן הגדול ביום כיפור. זמן מסוים, זמן מיוחד בשנה, מקום מיוחד בשנה ואדם מיוחד בשנה, שנפגשים ביחד, וזה עבודת יום כיפור. ברמה האנושית, ברמה שלא של הכהן הגדול, ברמה האנושית, כל בן אדם ממכם הוא הכהן הגדול ביום כיפור. לזמן מסוים, לנקודה מסוימת, למשהו שיכול לעשות רק על ידו. ואם לא נעשה, אז ההערה האלוקית שהייתה צריכה לנחות בעולם הזה לא קרתה. מה, כולה פספסתי תפילה. זה אומר שביום שלישי, בשעה 2, היה בדמות שנקראת יוסי, היה צריך לקרות איזה הערה, והיא לא קרתה. במובן הזה ביטול מצוות עשה גרוע מלא תעשה. כי זה, על זה נאמר, מעוות לא יוכל לתקון,
חסרון לא יוכל להימנות. זה דבר שאי אפשר להשלים אותו. בכלל צריך לומר על בן אדם, יהיו רגעים יותר מאוחרים בחיים שלכם, שאתם תסתכלו על הזמן שלכם אחורה, ואתם תגידו, וואו, יש דברים שאני לא יכול לחזור ולעשות אותם מחדש. תיקון א', אתם עוד בגיל צעיר, תעשו אותם היום. תתקנו אותם היום, תביאו אותם לידי ביטוי היום. אל תחכו לזמן שאתם תרצו להסתכל אחורה ולהגיד, וואו, אי אפשר להחזיר את הזמן. זה אחד הנקודות של החומר. לכן יש מושג בהלכה שנקרא מצווה שאיננה יכולה לעשות על ידי אחרים. אז אם אדם אומר, אני אלמד תורה, אומר המהר"ל, ולא אעשה סוכה ולולב, לבדה, המצווה קודם. כי המצווה כשלא נעשה, יש כאן חיסרון גדול. חיסרון, יש בהילות. כי הזמן הוא דבר עובר, ואי אפשר להשיב אותו אחורה. עוד לא המציאו את המכונה הזאת, שיכולה להזיז זמנים אחורה. זה נכון שהתורה היא מעלה, אבל המצווה היא חיוב על האדם. המצווה היא יכולת של האדם לתקן זמן מסוים ברגע מסוים על ידי דמות מסוימת. ואם לא נעשה תיקון, לא משנה, התחרתי, ביקשתי סליחה, עשיתי תשובה, מה זה משנה? החור הזה קיים. זה הפרדוקס הגדול של העולם הזה. שהוא לכאורה הכי נמוך, אבל לכאורה יכול לתקן דברים נקודתיים. בזמן ומקום. כן. אני יכול להבין את באמת את המשמעות של זה, נכון, אבל כאילו בסוף לא כולנו עושים, אני מאמין שרובנו לא עושים את כל מצוות עשה כל הזמן. למה אתה מוציא שבוע? למה אתה מוציא שבוע? בסדר? זה עדיין לא משנה את העיקרון. תמיד ההערה הזאת לא מגיעה. זה מוטל באחריות עליכם ועליי, זה לא מוטל על אף אחד אחר. רבוי ישראל, זה נכון מה שאתה אומר, שזה אני צריך לבנות אסטרטגיות איך אני מתמודד עם הזמן, עם הזמן שלי. אתה מסתכל אחורה, מה הייתי יכול לעשות? אבל אני רוצה שאדם לא יסתכל אחורה. אני לא רוצה שתסתכל אחורה, קודם כל תמיד תסתכל אחורה, זה טבעי. אבל אני רוצה שהיום לא תסתכל אחורה רק. יש במושג התשובה, מושג שנקרא חרטה. דבר מצוין חרטה. אבל אסור להישאר בחרטה. חרטה היא דבר מאוד מסוכן כי הוא מסתכל על העבר. או רק על העבר. הצד השני של עולם התשובה נקרא קבלה לעתיד. אני אומר לכם, יהיו רגעים בחיים שלכם שאתם תתבוננו אחורה ותשאלו את השאלה הזאת. אני אבא לתיכוניסטים, אני יודע מה זה אנשים שהזמן הוא מופקר מבחינתם. הוא שום דבר וכלום. אין להם שום הערכה לזמן. לפעמים זה אפילו מכעיס אדם בגיל שלי. שאנשים לא מעריכים את הזמן. תנו לי אותו. אני יודע מה לעשות איתו. היה פעם אדם שהיה לו, בארצות הברית מסתובב איזה בחור בן 18 שסגילו לו סרטן לעצמות והוא היה בלתי הפיך וסופני, והוא הסתובב בתיכונים ברחבי ארצות הברית והוא מעביר להם הרצאות. אמר, אתם רוצים למלות את עצמכם סמים, אתם רוצים לקפוץ מגשר לגודל, אתם עושים, תנו לי את הגוף שלכם, אני רוצה לחיות. הוא אמר את זה בכך הרבה כנות. הוא עשה עדים מאוד גדולים. זה היה מסע הגאולה שלו. הוא מסתובב בכל התיכונים בארצות הברית להגיד להם, עברה,
לא אכפת לכם. אז תנו לי. אני אקח בשתי ידיים. בהתרגשות. אני אעשה עם זה משהו. כן. אני לא, למה אתה צריך להסתכל על דברים בחיים בדיעבד? עכשיו ברור שאם הייתי חוזר לעיר בתוכנית, ברור שהייתי מצאת בזמן יותר טוב. אז עוד פעם, הרתע מקסים. מה יהיה עם הבוקר? שאל מה קורה בבוקר הבא שלך, מה קורה בסדר בוקר שלך, מה קורה בסדר צהריים שלך. שאל? מה אתה עושה עם הזמן עכשיו? לא שלא להתעסק בעבר בלי שיהיה איזה משמעות של תקווה, של בניין לעתיד, זה דרך... הרב קוק קורא לזה דרך הרשעים. רשעים מלאי חרטה שלי. ממרה כזו. הם מלאי חרטה. אבל הם לא עושים איתה שום דבר. הפוך. החרטה שלהם מנקה אותם כביכול, והם חוטאים בגלל שהם התחרטו. גם לאבא. זה הבדל מאוד גדול. אם החרטה לא מתדלקת את העתיד, אז היא כלום ושום דבר, אפילו פוגעת. יש דברים שרק אתה, מצווה שאינה יכולה לעשות אחרים, בעצם היא כלל הרבה יותר גדול ממה שהיא נשמעת. היא אומרת, יש דברים שרק אתה יכול לגעת בהם בזמן מסוים, במקום מסוים. רק אתה. ואם לא תעשה אותם, לא תקן אותם, זה לא יהיה. זה יהיה אולי שנה הבאה, אבל זה לא רלוונטי. זו תפיסה חזקה מאוד של החיים. של ההתבוננות על החיים שלכם. ואתם לא בנויים מבדידים. כל יום הוא בפני עצמו. כל יום הוא בנוי על גב הימים שעברת. כל יום הוא ההיסטוריה, הוא בעצם בנוי מההיסטוריה שלך. אין וקום בנפש. אין וקום בנפש. כל מה שאתה רושם היום על הקופה שלך בנפש, זה איך אתה פותח את היום של מחר. אז יש תשובה, האדם יכול לרומם את עצמו, האדם יכול להרים את עצמו, אבל זה עבודה. וככל שאתה הרגלת את עצמך אחרת, אז זה עבודה יותר קשה, כי אתה בנוי מהרצף של מה שהיית עד היום. הכל אפשרי, עד וחלק. זה הצד השני. שאדם צריך להבין שבכל רגע הוא יכול לראות. לפעמים אדם הוא כל כך אסף את כל רגעי הזמן שלו עד ש... ולא משנה, וחטא, ופספס, עד שברור לו, הוא חושב שזה גנטי אצלו. אני לא יכול לקום מוקדם. אין, אני לא יכול. שום דבר הוא לא גנטי. ומישהו אומר שזה גנטי לא מכיר את כוחות החיים של האדם. האם אדם פספס? כן, ודאי. סל. ולכן מצווה שלא נעשית, יש כאן חיסרון גדול. התורה היא מעלה לאדם. היא עליונה, אבל המצווה... אם היא לא נעשית, יש כאן חיסרון. משפט מאוד חריף של המהר"ל. המצווה היא חיוב על האדם, והתורה היא מעלה לאדם, אם קודם אין התורה, אין כאן חיסרון כל כך. וזה הפרש שיש בין התורה המצוות. זאת אומרת, מצד אחד, בערך המוחלט, ודאי שהתורה היא מעלה גדולה מאוד. תכף המהר"ל התייחס לזה בממרה, בדרשה הבאה שלו, על המחלוקת המפורסמת בבית נאצר. האם תלמוד עדיף או מעשה עדיף? הרמב״ם אומר שזה תלוי בסיטואציה. מה תלוי בסיטואציה? אם אתה תלמיד חכם גדול ואתה יכול כאילו אין מישהו אחר שיעשה את המעשה, זה לא שאתה צריך. אבל אם יש מישהו כאילו יכול ש... לעזור למישהו זקן נגיד, אז אם מישהו עולה אתך סתם, אתה
זה התירוץ של שאתה מתרץ פה המהר"ל, לא? מצווה שיכולה לעשות על ידי אחרים, או לא יכולה לעשות על ידי אחרים. כאילו מבין את זה בתור כל מצווה, אני צריך לעשות אותו. לא, אני אמרתי שהתפיסה, המשפט הזה, מצווה שיכולה לעשות על ידי אחרים, זה לא רק בא לדבר על קטע פרקטי, אלא בנפש צריך להבין שבני האדם מסוגלים לעשות משהו שאף אחד לא יכול לעשות אותו. עכשיו, גם בתוך בני האדם יש חלוקות. יש דברים שיכולים לעשות רק על ידך, אני לא יכול לעשות אותם. יש דברים שלא. יש דברים שלא. אני אגיד לך יותר מזה. יש נפשות שאמורות לעשות דברים אחרים. יש צדיק שצריך לתקן את כל העיר שלו, לא יודע. יכולותה וסבולתו. זה מוטל עליו. רגע, מה אתה רוצה ממני? מה אני בן העיר שלו? קיבלת, הקדוש ברוך הוא. אין. אמר רבי שמעון בר יוחאי לבן שלו, על 10 הצדיקים, אם 10 הם, אני ואתה ביניהם, ואם 2 הם, אני ואתה הם. יש נפשות, לא, אמר את זה ביחס לצדיקי עולם. יש נפשות שהתיקון שלהם, מה שהם יכולים לעשות, הוא באמת, מה שמוטל עליהם לעשות, הוא באמת יותר גדול. אז זה קודם כל מתחיל מאחריות האדם. לכן המצוות של התורה הן כנגד קומת האדם, יש רמח מצוות עשה ושסה, וזה מה שאומר המהר"ל, שהרי מצוות התורה הן רמח כמספר איברי האדם, עד שהמצווה היא משלמת את האדם, במובן הזה שאם אדם פספס מצווה בקומת הזמן השעה האדם, משהו בגוף שלו כביכול, לא בגוף הפיזי, או מה שמחיה את הגוף הפיזי, הוא חסר. אגב, זה לא רק בנושאים רוחניים, תמיד זה נושא רוחני, אבל לפעמים אדם מרגיש שהוא שבור. שהוא לא מסוגל לעשות דברים. זה חיסרון, מה שהמהר"ל קורא לו ברמח איברה ושסה גידיו. זה בנפש, הגוף שלו על פניו שלם. אבל הוא מרגיש נכה. יצא לפגוש לא מעט אנשים כאלה. שהעצלנות שלהם הפכה אותם לנכים, נכים נפשית. זה אומר שלא היה לו כוח, הוא יודע את כל מה שאתה מסביר. וזה לא שם. אין לו כוח נפשי לקום מהמצב שאימנו הוא נמצא. זה חיסרון בקומת הרמח איברים שעשה גידים, עוד פעם לא ברמה הפיזית, ברמה הנפשית. איך אני לא מסוגל? זה עצוב, זה כואב לשמוע את זה. ועם כל זאת, היו אנשים שרואים את עצמם מהמקומות, באמת, מהמקומות הכי קשים. הפכו את עצמם למטאורים. כי המצווה שהיא על ידי מעשה האדם שנעשה על ידי גופו הגשמי, היא קרובה יותר אל האדם, היא שייכת יותר אל מושגי הגוף שלו הגשמי, ואם לא יעשה אותו האדם הוא חסר. אז אם יש או אי אפשר שתעשה המצווה על ידי אחרים, אין ראוי שיקח התורה שהיא שלמות ומעלת האדם. התורה היא איזה קומה מאוד מאוד גבוהה, במעלה היא שלמות האדם. אבל אתה קודם כל חסר, תפל קודם כל בנקודה, בעולם המצוות, לא בעולם התורה. אין ראוי שיקח התורה שהיא שלמות ומעלת האדם בנקודה הזאת. שעל ידי התורה האדם שכלי והמצווה אם לא יעשה אותה חיסרון לאדם, יש הבדל בין שני אומר המהר"ל. ויותר ראוי לאדם שנמצא בשלמות מבלי חיסרון אף אם לא הייתה לו המעלה סוגריים של התורה. שיהיה לו החיסרון, שיהיה לו עם המעלה השכלית. אני לומד תורה אבל יש לו חיסרון גדול בעולם המצוות. כי החיסרון מבטל המעלה. שאין המעלה נחשב כלום עד כדי כך, שיש ממרות בגמרא, מה קורה שאדם לומד תורה, אבל יראת שמיים או נניח אין בו. תורה היא כוח אדיר, שלמות האדם, אבל היא גם יכולה לעשות קצת סם המוות, זה תלוי איפה אתה ממוקם. כל
לכן הכלל בהלכה צריך להבין של מצווה שאי אפשר לעשותה על ידי אחרים, צריכה לעשות לידך, זה כלל שנובע מאיזה תפיסה נפשית, רוחנית. אם אין כאן חיסרון, הדברים יכולים לעשות, יש לך מי שיבנה לך את הסוכה, ודאי שמעלת לימוד התורה קודמת. אבל אם לא נמצא, אז תעשה. אומר המהר"ל, זמננו קצר היום, ירושלמי הברכיה, רבי ברכיה ורבי חייא דכפר תחומין, שתי אנשים, רבי חייא דכפר תחומין ורבי ברכיה. אחד אומר, כל העולם אינו שווה לדבר אחד מדברי תורה. אחד אומר, אפילו כל מצוותיו אינם שמים שווים לדבר אחד מן התורה. האם זה סותר את מה שלמדנו? סותר או לא סותר? אחד אומר, כל העולם כולו אינו שווה לדבר אחד מדברי תורה. שני אומר, אפילו מצוותיו אינם שווים לדבר אחד מדברי תורה. נכון, אתה צודק, לא סותר. ברור עניין זה כמו שהתבהר כי המצווה הם על ידי גוף האדם והתורה היא שכלית לגמרי, נר מצווה ותורה אור, ראינו כבר את ה... כמו שבהרנו הגדרה במסכת אבות, וכך בוודאי כל העולם אינו שווה לדבר אחד דברי תורה. שהעולם הוא גשמי והתורה היא שכלית, אין מה בכלל לדבר. בערך המוחלט אין מה לדבר. ואף המצוות יש להם התייחסות אל הגוף, כי המצווה נעשה על ידי גוף האדם. באמת מפני כך המצוות אינם שמים דבר אחד דברי תורה. ולמרות זאת, האדם צריך לעשות במצוות. למה? בדיוק. זה עיסוק בחסרונותיו הפנימיים של האדם והעולם. ורק אתה יכול להשלים אותם. מחר, נדבר על הגמרא בקידושין. מעשה גדול או תלמוד גדול בעזרת השם. טוב, בוקר טוב לכולם.